היי חבר'ה, בוקר טוב, עודד שובל, חברת אלבריה, 8.11.2011, עד בוקר, 7:30 בבוקר. טוב, הרבה המלצות גם היום אין לי, גם אתמול לא היו לי המלצות מיוחדות. נראה שאנחנו יחסית נעים בטווחים צרים במטבעות הראשיים, וקשה לי כרגע לתת המלצות מסחר. אני עדיין נגד שורטים גם אם ירד, למרות שהכל מראה ירידה, אני לא יכול להצטרף למהלכים בשלב הזה ללא תיקון. אתמול ניצלנו קצת את הרמה הזאת ללונגים קטנים, אבל לא מוצא סטאפים שאני מרגיש מספיק נוח על מנת להיכנס איתם לעסקה, אם זה באוזי דולר, אם זה ביורו דולר. האוזי דולר המשיך לרדת בלילה מן הסתם. הרבה פעמים אחרי תנועות חדות אנחנו חווים מהלכים כאלה שיכולים ליצור ללא מעט סוחרים סוג של ורטיגו, וצריך מאוד מאוד להיזהר. היום זה יום מעניין לפרנק, מבחינת אירועים כלכליים על הפרנק בבוקר, אבל בעיקר בשעות הצהריים. הדולר פרנק שומר על רמה טכנית, הוא ממשיך לעלות, אבל בלימה כבר לא תהיה לנו כאן, מן הסתם. כנ"ל כמובן הבריטי פרנק שמצטרף אליו, אין לנו רמות טכניות. הצמד היחיד עוד הפעם, ולא הייתי מציע לכם כל כך למהר ולהתקרב אליו עוד הפעם, ששומר על רמה טכנית מעניינת ביחס לכל המהלך הזה, זה האוזי פרנק. קשה לי, אבל שוב, אין לי סטאפ שעומד לי באחד ממודי העבודה שאני עובד בהם. צמד שבהחלט שחט אותי לא מעט, אני עדיין נמצא בו, לא מתוך התעקשות, בגלל הפרנקים, אבל אני בהחלט אשקול לסגור אותו היום. הצלחתי לעשות, לפצות את עצמי טיפה אתמול ביורו דולר, באוזי דולר, אבל אין ספק שהפתיחה בגאפ נגדי בפתיחת המסחר לא תרמה. עדיין צריך לבחון את צמדי הפרנק היום לקראת הצהריים, גם את היורו פרנק. כמובן שמרב צמדי הפרנק מגיבים כרגע לעלייה החדה בדולר פרנק, שהיא תואמת מאוד את הדולר אינדקס, שגם שומר עדיין על רמת ה-72 ועולה. אם חשבנו שתהיה חוויה תיקון, אז לא הייתה חוויה תיקון עדיין בדולר אינדקס, על מנת שיאפשר לנו ירידה מעט בפרנקים, אולי עלייה ביורו דולר, תיקון עמוק יותר. אני לא יכול להצטרף ללא תיקון עמוק יותר לתמדים האלה. אין לי הרבה תמדים שכרגע כאמור אני יכול להמליץ עליהם. יש את הבלימה היפה שהייתה באוסטרלי ניו זילנדי, שסך הכל עשתה ועושה עבודה. כרגע אני לא יודע להמליץ לכם על אף צמד ראוי למסחר. אני עקבתי מאוד אחרי הפרנקיין אתמול, האם ישמור על הרמה הטכנית הזו. הוא לא שמר, האוזי הוריד את היינים בלילה למטה, אנחנו נצטרך לבחון את הפרנקיין יותר מאוחר, אבל כרגע התחזקות הדולר מובילה לעלייה בפרנקים, בדולר פרנק שסוחב את כל צמדי הפרנק למעלה, ונצטרך להמתין ולראות איכן השוק נבלם. לכן כרגע אין לי המלצות מיוחדות למסחר. אמרתי, כשהאוזי יורד, הוא יורד הכי הרבה, לכן בימים האחרונים הצעתי לכם לעקוב אחרי היורו אוזי לעלייה, בריטי אוזי לעלייה, צמדים שבדרך כלל מגיבים דווקא לירידות באוזי. אתם רואים שהאוזי יורד. לצערי כמובן הוא לא מושך איתו את האוזי פרנק, כי האוזי פרנק כרגע נמשך יותר על ידי הדולר פרנק, אבל אם האוזי יתחזק גם הוא יחזור לעלות, אז זה לא משנה. זה, יש טריידים שהם win-win situation, ויש טריידים שהם lose-lose situation, וזה הקטע של הלוז יותר. עשיתי לבחון גם את הזהב, למרות שאני בדרך כלל משתדל לא לגעת בו, לחפש עליו רמת בלימה. אתמול הוא היה די קרוב לרמה מדויקת, אבל בסופו של דבר לא סגר ברמה מדויקת, למרות שרואים שהמומנטום שלו כרגע יורד. אם הוא יורד, יש סיכוי כאן לאיתות סטוקסטי. קשה לומר אם זה יקרה בגלל האוזי או בגלל הדולר, כי זה נכס לא הרמוני.
ולכן גם כאן אין לי מה להציע לכם כרגע למסחר. כנ"ל ביורו GBP שמתחיל להיבלם כאן, מעט רואים את המומנטום שלו עולה, אבל אין פה סטאפ למסחר. שורה תחתונה, נכון להיום אין לי המלצות. הצמד היחידי שציינתי שתיקן בצורה מכובדת יחסית אבל לא מדויקת היה הבריטי דולר, אבל אני כרגע ההחלטה שלי היא להישאר בחוץ עד שהשוק ייפתח ויהיה לי גם ברור יותר. יכול להיות שנמשיך לחוות מהלכי ירידות, אני פשוט לא יהיה בהם, אני פשוט ימתין בסבלנות להזדמנות שלי. אבל צריך לעקוב היום עוד הפעם אחרי צמדי הפרנק לקראת הצהריים, כמדומני שזה נגיד הבנק השוויצרי מדבר היום בצהריים, לראות כיצד זה ישפיע על הפרנק. כרגע אנחנו רואים עלייה מאוד מאוד חזקה בכל האגפים של צמדי הפרנק, אין רמות בלימה, היה פה פוטנציאל בלימה אתמול, והרמות האלה כבר לא נשמרות, הן כבר לא נשמרות, ולכן אני לא יכול לבסס החלטה. זהו, צריך, תראו, שבוע שעבר היה באמת שבוע טוב, השבוע קצת יותר קשה, צריך להיזהר פה מוורטיקו, ממהלכי נגד, לא למהר להיכנס לטריידים, לטעמי, אם יש סטאפ, יש סטאפ, אני כרגע לא מוצא אותו. האוזי ממשיך מן הסתם להפגין חולשה, אנחנו רואים את זה גם באוזי קאד, שממשיך לרדת יפה, אבל עוד פעם, מבחינת סטאפים למסחר, אין לי מה להציע. כרגע אין לי איזה טרייד שאת יכול להציע לכם, להגיד לכם, תעקבו אחריו, נראה מעניין. מה שיצא לדרך, יצא לדרך. הנתונים הם כרגע לכאורה לטובת הדולר, אבל הייתי מציע עדיין להמתין בסבלנות ולראות לאן השוק ייקח אותנו. לקראת הצהריים הייתי בוחן שוב אפשרויות בפרנקים, אם זה בפרנקיין, אם זה בדולר פרנק, אם זה בבריטי פרנק או ביורו פרנק, אבל כרגע אין לי סטאפים שאני יכול לבסס עליהם החלטה. לכן לא נותר לי כרגע אלא לאחל לכם יום מבורך. אני לא יכול היום להמליץ על טרייד לצערי. אתמול שלחתי אימייל בזמן אמת על היורו דולר, על הרמה הזאת, סך הכל נתנו מהלך עלייה יפה, כנ"ל על האוזי דולר, אבל אם הרמות האלה יישמרו או לא, אנחנו נדע את זה בימים הקרובים. אני מזכיר לכם שלטעמי האוזי דולר חייב לנו עוד 1000 פיפס, ואם הוא ירד מכאן עבורי זה יהיה מאוד מאוד מצער, כי אני לא יוכל להצטרף למהלכים האלה ברמות שהוא נמצא בהם כרגע, למרות שמותר לו בהחלט עוד לרדת. התחזיות ארוכות הטווח לא השתנו בכלל. כרגע לטווחי הביניים אני מעדיף להישאר בחוץ. תודה רבה לכם. ושיהיה לכם בהצלחה. ביי ביי.